בסוף השבוע האחרון הגיע סאמר איסאווי לביקור ביפו והתקבל בהתרגשות על ידי התושבים. איסאווי הפך לסמל המאבק של האסירים הפוליטיים הפלסטיני בעקבות שביתת הרעב הארוכה בפתח בכלא במחאה על מעצרו ללא משפט, שביתה שכמעט הביאה למותו. במהלך שביתת הרעב נערכו ביפו הפגנות יומיות בקריאה לשחרורו ולשחרור האסירים הפוליטיים. איסאווי מוטרד ממצבם הבריאותי של האסירים הפלסטינים שנותרו בכלא הישראלי. בזמן ששבת רעב, כתב איסאווי מכתב לציבור בישראל. הנה מסר נוסף שהוא מעביר באמצעות הראיון עם הטלוויזיה החברתית. הביקור של איסאווי ביפו לא סוכר בתקשורת הישראלית, וכך גם משמעותם של האסירים הפלסטינים בחייהם של תושבי הגדה ועזה.